שלום יוטיוב, היום נלמד איך להכין דלת אוטומטית במיינקראפט. קודם כל כמובן פותחים את מיינקראפט והכל. הנה מיינקראפט לאנצ'ר. אוקיי, אוקיי, יוטיוב, תראו, אנחנו צריכים לחפור 4 בלוקים, עוד 4 בלוקים, פעמיים, לעשות פה אחד כזה ואחד כזה. אתם צריכים לשים פה באמצע לוחיות, סליחה, לעשות חורים, ומעליהם לוחיות לחץ. עכשיו כמובן שמים רדסטון בכל זה, גם פה בודקים שהלוחיות מפעילות את הרדסטון. אוקיי, מפעילות. עכשיו בגלל שאי אפשר להניח על רדסטון כלום שיהיה ממש על זה, אנחנו לוקחים בוחנות דביקות, שמים פה 1, 2, 3, 1, 2, 3. סתמים פה את שתי אלה, אם סתמים אחד בני אלה, הרדסטון לא יעבור ולא תהיה דלת. אוקיי, עכשיו שמים פה את מה שרוצים. רבע לשבע אתה מוכן, כן? כן, כן. בסדר? הולכים ברגל. בסדר, אני לא רוצה כבר להגיע. ועכשיו שמים פה לפיד רדסטון, כמו מלית רדסטון קטנה כזאת. בלוק, איזה שבא לכם, וכמובן רדסטון. עכשיו גם פה. ועכשיו מוכן. נראה? יאללה. טוב, אז מקווה שנהנתם. אני אעלה עוד מדריכי רדסטון בקרוב מאוד. ואני מקווה שתירשמו לערוץ שלי. אז ביי יוטיוב.